גבירותיי ורבותיי, ברוכים הבאים לערב הגאלה השנתי של איגוד ההתעמלות. ערב טוב לכל צמרת הספורט של מדינת ישראל. ערב טוב ליושבי ראש איגוד ההתעמלות, הגברת כנרת צדף ומר עודד אברמסון, חברי הנהלה, הורים, משפחות, וכמובן החשובים ביותר, מתעמלים ומאמנים יקרים. ערב טוב לקהל הנהדר שנמצא איתנו כאן הערב. Good evening, ladies and gentlemen, and all our guests from around the world. זוהי השנה החמישית שאנו ממשיכים במסורת של ערב גל החגיגי, שמטרתו מתן במה למיטב המתעמלים והמתעמלות של מדינת ישראל. ערב זה הינו חגיגה של רגעי השיא, וההישגים הספורטיביים המדהימים בענף ההתעמלות לשנת 2019. ואיזו שנה זאת הייתה, גבירותיי ורבותיי, איזו שנה. שנה בה הושגו לא פחות מחמישה כרטיסים למשחקים האולימפיים 2020 טוקיו. ואם אתם חושבים שזה מחיאות כפיים, זה חלש, אני צריך קצת יותר מחיאות כפיים. או... שנה בה אירחנו, גבירותיי ורבותיי, את אליפות אירופה באקרובטיקה. שנה של עשייה, הישגים וצמיחה. זאת ההזדמנות שלנו להודות לכם, המאמנים והמאמנות, השופטים והשופטות, אנשי הצוות המקצועי, אנשי הצוות הרפואי, ההורים והמשפחות. הערב אתם תקבלו את ההזדמנות לראות את המתעמלים והמתעמלות הגדולים והבכירים שלנו מזווית קצת אחרת, בערב מלא במופעים מרהיבים וססגוניים. ואנחנו מתחילים. שם המופע הראשון, פרוזן, ג'ימנסט עלה מזכרת בתיה. מחברי המופע, נירית לאופר, ענת גרוס, אור לוי. מאמנים, נירית, ענת, אור, נופר, אלכס, מאיה, הילה ומעיין. נבחרת ג'ימנסט עלה מזכרת יופיעו כאן במופע פרוזן. את המופע הם ביצעו בגמר הגוד טלנט האחרון. הנבחרת מונה כ-30 מתעמלות, ביניהן אלופות ישראל וצוותים שייצגו אותנו באליפות עולם ואירופה. גבירותיי ורבותיי, זה הזמן שלכם למחיאות כפיים. ערב טוב!
פרוזן. תודה רבה לג'ימנסט עלי, מזכרת בתיה. Thank you. גבירותיי רבותיי, אני מתכבד להזמין את יושב ראש איגוד ההתעמלות במשותף עם כנרת, מר עודד אברמסון. ערב טוב. ערב טוב ליושב ראש הוועד האולימפי, מר יגאל קרמי, לסגני ראש מנהל הספורט, מר דודו מלכה ומר אבי בן מנישתי, למנכ"ל הוועד האולימפי, מר גילי לוסטיק, למנכ"ל מכבי ישראל, מר נאור גלילי, למנכ"ל הפועל, מר יורם אורנשטיין, וכמובן, ערב טוב למתאמנים, למאמנים, לשופטים, להורים ולמשפחות. אורחים יקרים, מכובדיי כולם, איגוד ההתעמלות גאה לארח אתכם מערב הגל החגיגי שהופך למסורת. אנו מציינים ערב זה, זו השנה החמישית ברציפות. צפוי לנו ערב גדוש ומרתק, בו יציגו לראווה מתעמלי הצמרת שלנו את מיטב ביצועיהם. שנת 2019 הייתה שנה מוצלחת במיוחד לאיגוד. שנה בה חזרו משלחות ישראל עם מדליות רבות מאליפויות אירופה ואליפויות העולם. בנוסף, לפני חודש ימים הסתיימה בארץ אליפות אירופה באקרובטיקה, ואנו עם הפנים לקראת אירועי שיא בינלאומיים נוספים בשנה הבאה. השנה נשים דגש במיוחד על המתאמנים והנבחרות אשר השיגו את הקריטריון האולימפי לקראת המשחקים שהתקיימו בטוקיו בקיץ 2020. אני רוצה לנצל את הבמה הזאת להודות לשותפים שלנו, הוועד האולימפי, היחידה לספורט הישגי ומנהל הספורט. זו גם הזדמנות להכיר תודה לשותפים שלי בהנהלת האיגוד, יושבת ראש של יצידי כנרת צדף, למנכ"לית האיגוד שרית שנער, ולכל צוות האיגוד שעושה לילות כימים לטובת הצלחתו של האיגוד. לנגד עינינו עומדים אתם המתעמלים והמתעמלות, המאמנים והמאמנות, הדוחפים קדימה את הישגי הספורט, יותר מהר, יותר גבוה, יותר יפה ויותר חזק. הערב הזה הוא כולו קרא לכם ולספורט. עלו והצליחו. תודה רבה למר עודד אברמסון. וכעת, גבירותיי ורבותיי, לקראת המעבר לשנת 2020, איגוד ההתעמלות החליט לעבור מתיחת פנים קלה ולהחליף את לוגו האיגוד. מהבחינה הצורנית נבחרו המשולשים המייצגים את החיבור לדגל, מבנה הפירמידה מאלפים לאלופים, וצבעוניות מגוונת אשר מביאה לידי ביטוי את ענפי ההתעמלות השונים. ישיר, פשוט, בינלאומי, חזק. IGF, Israel Gymnastics Federation. איזה יופי. וכעת יש לי העונג להזמין לבמה את המתעמלת ניקול זליקמן ממכבי תל אביב. את המופע חיברה איילת זוסמן, המאמנת שלה אלה סמופלוב, באליפות העולם ב-2019, מקום 11 בקרב רב, וקביעת הקריטריון למשחקים האולימפיים באליפות אירופה, מדליית ארד בתרגיל חישוק, ניקול זליקמן. Étrange qui me fascine autant qu'elle me dérange. Je frissonne, poignardée par le beau. C'est comme dans l'amour le couteau. La blessure traverse mon cœur et j'ai la joie dans la douleur. Je m'enivre de ce poison à en perdre la raison. C'est le rien qui fait mal, me fait mal. Quand tu aimes tout à fait banal. C'est bien qui la peine est vraie délice. Passe par le supplice, baisse les âmes d'un tes larmes. Je sens de violentes pulsions. J'ai la peur.
ניקול זליגמן. גבירותיי ורבותיי, היא גם חיילת, חיילת טרייה בצבא הגנה לישראל. המפקד, בואו נביט בתזכורת קטנה לשנה הנהדרת של ניקול, ניקול שתייצג אותנו במשחקים האולימפיים הקרובים. שימו לב למסכים, לקוביה שלמעלה. ניקול, את מוזמנת להגיע לבמה בינתיים. אני מתכבד להזמין גם את המאמנת שלה, אלה סמופלוב, לקבלת מגן עבור הישגיה בשנת 2019. הנה אלה מגיעה אלינו. איזו שנה נהדרת לניקול שהתגייסה לא מזמן לצבא. את המגינים יעניקו מר דודו מלכה, סגן ראש מינהל הספורט, ומר גילי לוסטיג, מנכ"ל הוועד האולימפי. בבקשה. תישארו לתמונה שם. תודה רבה, תודה רבה. גבירותיי ורבותיי, שימו לב לצידו הימני של האולם, שם נמצא המתח, אשר עליו יעלה מיכאל מישה סורוקין, מתאמן נבחרת ישראל מהמתאמנים הבכירים שלנו. מישה, בבקשה, המאמן של מישה, סרגי וייסבורג. מתאמן מכבי תל אביב. דווי דווי מישה, הוא לא שומע את מחיאות הכפיים שלכם, תנו לו קצב. וואו, לקראת הירידה, ובסיום צוקר בגוף ישר, מישה סורוקין. תודה רבה מישה. וכעת אני מתכבד להזמין לבמה את זוג הבנות מענף האקרובטיקה, אלמוג גרין ומעיין זוננשיין. זוג הבנות השתתף ממש לפני חודש באליפות אירופה באקרובטיקה שנערכה בחולון, והם גרפו לא פחות, שימו לב, משלוש מדליות זהב. מחבר את המופע ילד זוסמן, המאמנים מאיה גנות ואייל דולב ממכבי דן. בבקשה. Make a change to the world, reaching out for a soul. It's kind of lost in the dark. Maybe I, maybe you can find the key to the stars, to catch the spirit of hope, to save one hopeless heart. You look up to the sky with all those questions in mind. All you need is to hear the voice of your heart. In a world full of pain, someone's calling your name. Why don't we make it true? Maybe I, maybe you. Maybe I, maybe you.
that the world would be cold without dreamers like you. Maybe I, maybe you are just soldiers of love, born to carry the flame, bringing light to the dark. איזה יופי, אלמוג ומעיין. אני מזמין את זוג הבנות הנפלאות ומאמניהם, מאיה גנות ואייל דולב, לקבל מגן הוקרה על ההישגים המדהימים באליפות אירופה 2019. את המגן יעניק חבר הנהלת איגוד ההתעמלות, מר ציון דהן. אליפות אירופה באקרובטיקה שנערכה בעיר חולון הייתה הצלחה מסחררת. זאת ההזדמנות שלנו להודות ל... ראש העיר חולון, מר מוטי ססון, על שיתוף הפעולה, ולמנכ״ל החברה לבידור ובילוי שנמצא איתנו, מר שימשון חן. תודה רבה, שימשון. תודה רבה לאלמוג מעיין, מאיה ואייל ולמר ציון דן. אני מתכבד להזמין לבמה את אלופת ישראל לשנת 2019 בדרגת ג'וניור, דריה אטמנוב מהפועל ראשון לציון. מאמנת איילת זוסמן ולנה קופילנקו. You on his knee, telling you the stories of everything he sees, parading other people, how they brave the battlefield, taking on an empire, fighting to be free. Oh papa, tell me what you saw, 10 times around, can you hear the call? Oh papa, I can see it in your eye, 10 times around, ba-ba-ba-da. דריה אטמנוב! איזה מתוקה. בערב זה אנו חוגגים את הישגי מתעמלי הסגלים הבוגרים, אך חשוב לזכור כי תחילת דרכם עוברת בסגלים הצעירים. אני מתכבד להזמין לבמה את סגל אתנה הצעירות במופע קרקע. שם המופע, Girls Just Wanna Have Fun. מחבר את המופע אור שיינמן. אנחנו רוצים בהזדמנות זאת להודות לגנדי אלפימוב ולכל המאמנות והמאמנים שעובדים עם הסגל הזה של אתנה. ותזכרו גבירותיי ורבותיי, הן הצעירות ביותר, הן צריכות הכי הרבה מחיאות כפיים.
לא שומעים אתכם, לא שומעים אתכם. תודה רבה למתעמלות המקסימות של סגל אתנה, נהדרות אתנה. נקווה לראותן גם בהמשך עם הישגים בינלאומיים. וכעת גבירותיי ורבותיי, אני מבקש להפנות את תשומת לבכם אל הטרמפולינה, למופע מקפיץ במיוחד. זו הזדמנות נפלאה לספר לכם כי ממש בימים אלו יצא משלחת המונה 22 מתעמלים ומתעמלות ושמונה מאמנים מענפי הטרמפולינה פס אקרובטיקה להתחרות באליפות העולם לדרגות Age Group בטוקיו שביפן. אנו מחלים להם הצלחה מרובה בתחרות. וכעת יעלו לטרמפולינה הקופצים פיטר מטטוב ויונתן אבי לאה. קבלו אותם בבקשה. מאמנת ומחברת המופע יוליה מלקין מאור עקיבא יחד עם אביעד אלבו. שימו לב לאיזה גובה הם מטפסים. חלק מהציון בטרמפולינה הוא גם זמן המעוף שהם נמצאים באוויר. ככל שהם שוהים יותר מהזמן באוויר, ככה הציון שלהם עולה. כמובן שהניקוד ניתן גם על דרגות הקושי של האלמנטים ועל הביצוע כמובן. דאבל עם חצי. הנה הוא צובר גובה וצובר גובה ויוצא לדרך. בורג אגב, הטרמפולינה היא ענף אולימפי. תודה רבה לפיטר ויונתן. וכעת גבירותיי ורבותיי, קחו הרבה אוויר, גם אני לוקח הרבה אוויר. תנשמו עמוק, אני לא שומע אתכם נושמים, תנשמו עמוק. יפה. סגנית אלופת העולם בהתעמלות אומנותית לשנת 2019. המתעמלת שסחפה ורגשה מדינה שלמה עם הישגיה חסרי התקדים. קבלו אותה בהרבה הרבה מחיאות כפיים. גבירותיי ורבותיי, ladies and gentlemen, לינוי אשרם! מהפועל ראשון לציון, איילת זוסמן ואלנה קופילנקו המאמנות,
כמובן שהיא עשתה את הקריטריון האולימפי, אז אני, לפני שהיא מתחילה, אני רוצה לשמוע את הקהל, אני אומר לינוי, אתם אומרים אשרם, לינוי! קדימה. Tell everybody that this is your song. How wonderful life is now you're in the לינוי אשרם! שש מדליות מאליפות העולם האחרונה, אפשר לעמוד על הרגליים ולהריע לה. לינוי אשרם, standing ovation for the one and only. מדליית ארד בקרב רב, מדליית כסף חישוק על עוצרת, מדליית ארד בכדור, מדליית כסף למדינת ישראל. בואו נביט ביחד בשנה המיוחדת של לינוי אשרם. לינוי, את מוזמנת לעלות לבמה. בואו נראה סרטון קצר. מה נאמר ומה נגיד על המתעמלת המופלאה הזאת ועל המאמנות הנהדרות שלה, איילת זוסמן, לנה קופילנקו. מחיאות כפיים על כל העבודה הקשה וההתמדה וההישגים שמביאים המון כבוד למדינה. גבירותיי ומותיי, מי שיעניקו את הגביעים, עודד אברמסון ביחד עם יורם אורנשטיין, מנכ״ל הפועל, יושב ראש איגוד ההתעמלות ממכבי, ויורם אורנשטיין מהפועל. אז זה נחמד. מגני הוקרה על ההישגים הנפלאים. בואו נסתדר לתמונה. יורם, אתה גבוה נורא, יא אללה, איזה גובה. תודה רבה לאיילת, לנה, יורם, עודד ולינוי אשרם, שעוד נראה אותה בהמשך. וכעת גבירותיי ומותיי, אני מתכבד להזמין אל המשטח את הזוג המעורב מענף האקרובטיקה, מירון וייסמן ודריה גורביץ' מעופפי חיפה. המאמנים אמיר מוזס וקרן גרשגורן, באליפות אירופה שנערכה בחולון, מדליית ארד בקרב רב, מדליית ארד בתרגיל בלנס. בבקשה.
איזה יופי, מירון ודריה. אני מזמין אתכם ביחד עם המאמנים אמיר מוזס וקרן גרשגוין לקבל מגן הוקרה על ההישגים המדהימים באליפות אירופה 2019. את המגינים תעניק חברת הנהלת איגוד ההתעמלות הגברת ורד עצמון. עלי אמיר, עלי, יחד עם קרן, חיבוק, איזו עבודה נהדרת הם עשו, מגיע להם המון מחיאות כפיים. תודה רבה. וכעת גבירותיי ורבותיי, יעלה ויעלה, יעלה ויבוא אל המשטח עם הרבה מחיאות כפיים שלכם, מישהו שכשהוא עלה לארץ בהתחלה היה קשה לכולם לבטא את שם המשפחה שלו, אבל אין אחד היום במדינת ישראל שלא יודע מי זה סגן אלוף העולם פעמיים, גם ב-2018 וגם ב-2019, וגם סגן אלוף אירופה. גבירותיי ורבותיי, המטרה שלו בשנה שעברה הייתה לעשות את המשחקים האולימפיים, להגיע לקבל את הכרטיס האולימפי, והוא עשה את זה בגדול. חברים יקרים, בואו נקבל אותו במחיאות כפיים סוערות. ארטיום דולגופיאט! ארטיום, אחד המתעמלים המדהימים ביותר בעולם, במיוחד על הקרקע. נחזיק לו אצבעות גם במשחקים האולימפיים. המאמנים שלו, סרגי וייסבורג ואנדרי גריבנוב. ארטיום, בבקשה. דווי, דווי. סטוי! איזה ארטיום זה, תנו לו קצב, הוא צריך אתכם עכשיו, עכשיו, מחיאות כפיים. לא, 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 קצת יותר חזק, קצת יותר חזק.
давай, Тёма. חזק. איזה יופי. ארטיום דולגופיאט. בינתיים כשארטיום עושה את דרכו אל הבמה, בואו נראה כמה מהרגעים הגדולים שלו בשנה האחרונה. ארטיום, אתה יכול לעלות לבמה שם ממול ולהסתכל על הקוביה למעלה במרכז האולם. איזה מתעמל, אדיר, אדיר. אני מזמין לבמה את סרגי וייסבורג ואנדרי גריבנוב. את המגן לארטיום ולמאמנים יעניק מר אבי בן בנישתי, חבר הנהלת איגוד ההתעמלות. בבקשה. אבי בן בנישתי, סגן ראש מינהל הספורט, סליחה. סליחה, אבי. תודה רבה, תודה רבה. אנחנו נעקוב אחרי ארטיום כל הדרך לטוקיו. כפי שאמרנו בתחילת הערב, אחד מרגעי השיא השנה באיגוד ההתעמלות לשנת 2019 היה אירוח אליפות אירופה באקרובטיקה בחולון. הפקת ענק משותפת של איגוד ההתעמלות ועיריית חולון הוכתרה כהצלחה מסחררת מבחינת ההישגים והן מבחינת רמת הארגון. בואו נצפה בסרטון קצר. אירוע מדהים. וכעת יעלו על הבמה צוותי ה-Age Group שייצגו את ישראל באליפות אירופה למופע אקרובטיקה מרהיב. המתעמלים הבאים הם מאגודות מכבי אקרוג'ים תל מונד, הפועל בגין חולון, ממעופפי חיפה כמובן, עלי מזכרת בתיה. אז בואו נראה את כל הספורטאים הנדרים האלו שהשתתפו באליפות אירופה. בבקשה.
התקווה כבר ארוזה בתוך קופסה ורודה והכל נראה מוזר בארץ לא נודע הגלגל שוב מסתובב מעל מסך עשן והאור המהבהב זוהר עליי עכשיו לפעמים חלומות מתגשמים לפעמים כשהלב עוד אמין לפעמים בליל קיץ חמים שמיים זוהרים בשער הפלאים עוד דקה בחשכה והמון קולות אולי עכשיו אולי מחר אקום בתוך חלום לפעמים חלומות מתגשמים לפעמים שהלב עוד תמים לפעמים כל הכבוד. זהב לרביעת הבנים מדרגה 11-16, אודם גדרון, אור אברהם, אור שרומאייר ומאור נקווה, הפועל בגין חולון. זהב לזוג המעורב בדרגה 11-16, יונתן פרידמן ואימי רפאלי, הפועל בגין חולון. זהב לזוג הבנות בדרגה 11-16 שירה מגן ושלי אגרנט מכבי דן זהב לשלשה בדרגה 11-16 הראל טננבאום חן ויינר ומאיה קרמר הפועל בגין חולון כסף לזוג הבנים בדרגה 12-18 חן בנוז ונדב גרשגוין מעופפי חיפה ערד לזוג המעורב בדרגה 12-18 הדר פיינשטיין וטל אברהמי מעופפי חיפה תודה רבה לאקרובטים המופלאים שלה נותנו להם חיות כפיים בזמן שהם יוצאים נקווה שנראה אותם בדרגות הסניור בהמשך אני מתכבד להזמין אל המשטח את שלושת האקרובטיות אור ארמוני ירין עובדיה וצליל הורוויץ מאגודת הפועל בגין חולון אשר זכו באליפות אירופה במדליית ארד בתרגיל הבלנס המאמנים שירן וקנין וליאון ויניצקי בבקשה אני שוב רוצה להזמין את שלשת האקרובטיות, אור ארמוני, ירין עובדיה וצליל הורוביץ, לקבל מגן הוקרה על התקופה הארוכה שיצגו אותנו, יחד עם המאמנים שלהם, שירן וקנין וליאון ויניצקי. אני מתכבד להזמין את מר איצ'ה קרמר, חבר הנהלת איגוד ההתעמלות, או שאני טועה? לא, צינה האריס. צינה האריס. צינה מחלקת לשלשה. חברת הנהלת האיגוד. Thank you.
תודה רבה. צינה ואיצ'ה, תישארו איתנו שם לחלוקת המגנים. וכעת גבירותיי ורבותיי, אני מתכבד להזמין את המתעמל המוכשר אנדרי מדוודב מאגודת מכבי צפון לקבלת מגן הוקרה עבור מדליית הכסף בה זכה באליפות אירופה במכשיר הקפיצות. אנדרי חיכה זמן רב למדליה הזאת, בואו ניתן לו הרבה הרבה מחיאות כפיים ונאחל לו המון בהצלחה בתחרויות הקרובות ובניסיון להשיג את הכרטיס האולימפי לטוקיו. איצ'ה קרמר מעניק את המגן לאנדרי מדוודב. תעמדו לצילום משותף. אנדרושקה, הרבה הרבה בהצלחה. תנו לו מחיאות כפיים לאנדרי מדוודב האדיר. ואנחנו גם יודעים להגיד תודה למתעמלים שפרשו, וזה הזמן להזמין אל הבמה את מתעמל נבחרת ישראל בהתעמלות מכשירים גברים, מי שהיה שותף בעבר למקום שישי באליפות אירופה לנוער וייצג אותנו בכבוד בהרבה הרבה תחרות בינלאומיות. בואו נקבל במחיאות כפיים את מורן ינוקה. מורן ינוקה המקסים, סטודנט באוניברסיטת תל אביב. איצ'ה, אתה עולה לבמה להעניק לו את המגן, בבקשה. איצ'ה, איצ'ה, בבקשה. איצ'ה קרמר, חבר הנהלת האיגוד. מורן ינוקה, תודה רבה על כל השנים, אוהבים אותך. תודה על השנים הנפלאות. חברים יקרים, אנחנו חוזרים אל מופעי הראווה, והפעם אנחנו עם המבט שמאלה אל הקורה. מופע של התעמלות מכשירים, נשים, בנות. מאיה אוברמן, אמיליה בביץ', אלופת ישראל ממקפת פתח תקווה, ואילי עזרה ממגוונים רמת השרון. המאמנים, יבגני וקרמית יורדנוב, ומורן קלפנר. בבקשה. זה לא פשוט לרקוד על הקורה. הן צריכות את הקצב שלכן, את המחיאות כפיים. זאת אילי, אילי עזרה. טוב. היא תעלה לירידה. זה הכילי. וזאת אלופת ישראל אמיליה בביץ', אלופת ישראל לנוער. מאיה אוברמן. Come, baby, come, baby, baby, come, come. You gotta give me lovin' and you gotta give me some.
out and move it all around. Bounce, pump it up and down. Bounce, bounce. Tell me, do you like it? Do you want a little more? תודה רבה למאיה, אמיליה ואילי. בהצלחה בהמשך. עכשיו אנחנו עוברים אל פס הטמבלינג, למופע מקפיץ של מתמלי הענף. אז יש לנו כאן מתמלים ממכבי נערי אשקלון, מתנס כפר יונה, עירוני נתניה, קידום הספורט גבעתיים, שבשבת קריית עקרון ומכבי אקרובטים ירושלים. מחבר המופע אימנואל שטחן ואבי לוי. בואו נקבל אותם במחיאות כפיים סוערות. טמבלינג. כל המתאמלים נמצאים אריה מזוריק ודניס קובליוב, תבל חג'אג' ועמית דבורה, מקסים גבריאלו ונועם חממי, סתיו באומל ויובל אטלס, ערן טולדנו, אילי ברדון. המאמנים הם פזולינה פישמן, ניצן סגל, דניאל, גל לויט, אוריה טולדנו, עומרי זכאי. יפה. דאבל גוף ישר. וואו, איזה יופי, דאבל גוף ישר בסוף. שימו לב לקטנצ'יק הזה, תראו אותו, תנו לו מחיאות כפיים, תנו לו. איזה חמוד. סוכרה, דאבל סלטו, חזק חזק עד הסוף. יפה. תודה רבה למתאמלי ענף פס האקרובטיקה על המופע הנפלא. כל הכבוד, תודה רבה. וכעת גבירותיי ורבותיי, אנחנו ככה ב... טווח של משחקים אולימפיים בעוד כחצי שנה, יעלו ויבואו למשטח נבחרת ישראל בהתעמלות אומנותית קבוצתית, אשר השיגו את הקריטריון האולימפי למשחקים האולימפיים בטוקיו, סיימו במקום שישי באליפות העולם. עיניכם אינן מטעות, רבותיי, על המשטח נמצאות המתעמלות המדהימות שהשתתפו באליפות העולם האחרונה והשיגו את הקריטריון: קרין וקסמן, אופיר דיין, נטלי רייץ, שי בן רובי, בר שפושניקוב. הנבחרת הופיעה בהרכב מורחב עם המתעמלות יוליאנה טלגין, ניקול וורונקוב, אשר היו שותפות להשגת מדליית הכסף, וכן המתעמלות
מיכאל המשה, ליזי אלעד ואנה קלמן, שהצטרפו לנבחרת במופע ראווה ייחודי שהוכן במיוחד לערב הגלה של האיגוד. מחברת המופע, רחלי ויגדורצ'יק פייגה. מאמנות, עירה ויגדורצ'יק, רחלי ויגדורצ'יק, נועה קדוש. שימו לב לשימוש המיוחד בחישוקים עם הלדים, הופ מוב, המיוצרים בישראל בעוטף, בעוטף עזה, אשר מסייעים בעצמת ילדים ושמחת משפחות. אז כפל כפליים, מחיאות כפיים, נבחרת ישראל, התעמלות אמנותית, קבוצתי. Baby, can't you see I'm calling? A guy like you should wear warning. It's dangerous, I'm falling. There's no escape, I can't wait. Need a hit, baby, give me it. You're dangerous, I'm loving it. תודה רבה למתעמלות המדהימות שלנו. טוקיו מחכה לכן. בואו נביט לרגע על המסכים ונראה את הרגעים הנפלאים של הקבוצה בשנה החולפת. תנו להם מחיאות כפיים. אני מזמין לבמה את המתעמלות בר שפושניקוב, אופיר דיין, קרין וקסמן, נטלי רץ, שי בן רובי, יאנה קרמרנקו, אשר השתתפו באליפות העולם והשיגו את הקריטריון למשחקים האולימפיים, ביחד עם המאמנות, עירה ויגדורצ'יק, רחלי פייגה ונועה קדוש, לקבל מגן הוקרה על השגת הקריטריון. את מגן ההוקרה יעניקו מנכלית איגוד ההתעמלות שרית שנער ביחד עם שלי מתתיהו.
שרית, שלי ואירינה מאיגוד ההתעמלות. רחלי, איזה מזל שאת כזאת גבוהה, רחלי. הרבה הרבה מחיאות כפיים לנבחרת המופלאה הזאת, בהצלחה בטוקיו. וכעת אני מזמין את המתעמלות ניקול וורונקו ויוליאנה טלגין, ביחד עם המאמנות אלה סמופלוב ולנה זליגמן, היו שותפות למדליית הכסף ההיסטורית למדינה, לקבל מגן הוקרה עבור הישגיהן. את מגן ההוקרה יעניק האחד והיחיד, הוא ולא אחר, יושב ראש הוועד האולימפי, יגאל קרמי! תנו להם מחיאות כפיים על ההישגים הנפלאים. תודה רבה. אנחנו חוזרים אל המתח בצידו הימני של האולם, והפעם על המתח אחד המתעמלים הטובים באירופה בענף הזה. הוא עשה כבר כמה הישגים משמעותיים בגביע העולם עם מדליות זהב. אז בואו נקבל את מי שעשה עלייה. כן, הוא אמנם כבר שנתיים בארץ בערך, אבל הוא עדיין עולה חדש. הרבה מחיאות כפיים לאלכס מיקינין, המאמן שלו סרגי וייסבורג. הוא צריך את העידוד שלכם כי יש לו תרגיל מסוכן מאוד עם הרבה עזיבות. בואו נראה עכשיו, עכשיו תנו לו מחיאות כפיים עכשיו. תפוס! כן! פוס! והירידה! סוכר בגוף ישר! אלכס מקיני! תודה רבה! אני מתכבד להזמין את שלשת האקרובטיות, אלופות אירופה לדרגת ג'וניור, ענבל זיתוני, ניקול אלייניק ומשי הורוביץ לבמה. מהפועל בגין חולון, מחבר המופע, מחברת המופע שירן וקנין. זהב בקרב רב, זהב בתרגיל בלנס, ערד בתרגיל דינמי, אלופות ישראל 2019. ישראלי באליפות אירופה ותוכל להגיע לטוקיו. יחד איתה אנדי טוריסקי, סגנית אלופת ישראל לשנת 2019, ומיתר לוי מהפועל תל אביב שמאמנות אותה, זהבה זיסמן ומאיה שני, שהשתתפה גם כן באליפות העולם. גבירותיי ובותיי, מחיאות כפיים מתעמלות הסניור. זק מיתר. יופי.
וכעת אנדי טוריסקי, סגנית אלופת ישראל. תנו לה קצב, תנו לה מחיאות כפיים. יופי, אנדי. ואנחנו עוברים לאלופת ישראל, לירז. זה הקליקי מוד. תודה רבה למיתר, אנדי ולי. בהצלחה בהמשך. גבירותיי רבותיי, אנחנו עוברים למתעמלת עדי קאץ ממכבי תל אביב, מדליסטית אליפות העולם 2019 לדרגת ג'וניור, מדליית כסף בסרט ערד עלות, שותפה למדליה ההיסטורית של המדינה שלנו. עדי קאץ, וזאת ההוכחה שאפשר להיראות מדהימה גם בלי כדור, זה בסדר. כל הכבוד עדי. חיית מחיאות כפיים לרביעיית האקרובטים, אדם, יוראי, תומר ונבו, אלופי אירופה לשנת 2019 בדרגת ג'וניור. מהפועל בגין חולון, כוריאוגרפיה אמיר מוזס, מאמנים אמיר מוזס ושרה למילר.
וואו. אדם, יוראי, תומר ונבו, מדליית זהב ואליפות אירופה. אני מתכבד להזמין לבמה את המתעמלים והמאמנים אמיר מוזס ושרה למילר לקבלת מגן הוקרה לסגיהם בשנת 2019. את המגנים יעניקו להם מר ג'קי וישניה, אחראי קשרי חוץ באיגוד ההתעמלות, והגברת אורנה שי, שופטת בינלאומית, חברת הוועדה המקצועית ב-UEG, התאחדות ההתעמלות האירופית. אורנה מחבקת חזק את שרה לה, כי בתחילת דרכה שרה לה ימנה בהפועל תל אביב. התעמלות מכשירים. הפועל בגין חולון, אימפריה. כל הכבוד. תודה רבה. וכעת גבירותיי ורבותיי, אני תמיד מתרגש שאני מציג את המתעמל הבא. הוא זכה בשבע, תקשיבו טוב, שבע מדליות באליפות אירופה, באליפויות אירופה השונות. אחת מהן זהב, הוא הוכתר כאלוף אירופה בקרקע. יש לו שתי מדליות מאליפויות עולם. הוא צועד בבטחה לקראת המשחקים האולימפיים, האולימפיאדה הרביעית שלו, הרביעית שלו. גבירותיי ורבותיי, ladies and gentlemen, the one and only, the great, great Alexander Shatilov. אלכס שטילוב, אל המשטח. שמישהו שם מאחורי הקלעים יקרא לאלכס. חברים, מחיאות כפיים, אולי הוא לא שמע אותנו. אלכס שטילוב, מה קורה חבר'ה? להכניס את אלכס בבקשה. איפה אלכס? אלכס שטילוב? הוא בקהל עם הבן שלו, עם רום. תעמוד אלכס, שיראו אותך. חברים יקרים, אלכס שטילוב! בייביסיטר על הבן. ערב טוב גם לאלה שטילוב. הראיה, מתעמלת נבחרת ישראל לשעבר בהתעמלות אומנותית. ולאימא המאמנת. חברים יקרים, בשיא הסטייל, בשיא הכבוד, עם הרבה מחיאות כפיים, אלכס שטילוב. דבר, צ'אמפ. סוי. איזה קליל, איזה קליל. אחד המתעמלים הגבוהים בעולם. איזה גובה יאללה. כן, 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 זה הזמן שלכם עכשיו. אולימפיאדה מספר 4, חברים יקרים, הוא לא שומע. אז אקסניה. דאבל צוקהרה, חברים יקרים, אלכס שטילוב. בואו נראה את הרגעים הגדולים שלו על המסך. סני, אתה מוזמן לעלות לבמה. שימו לב למסך. מתעמל ענק.
כמה כבוד הביא לנו המתעמל הזה. פשוט מדהים. תודה, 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 אלכס שטילוב. אין עליך. אני מתכבד להזמין אל הבמה את המאמן שלו. נאמבר 1 במדינת ישראל, אחד המאמנים הגדולים בעולם, סרגיי וייסבורג. 4 אולימפיאדות ביחד. את המגנים יעניקו בצוותא. מנכ"ל מכבי ישראל, נאור גלילי, ויושבת ראש איגוד ההתעמלות שלנו, כנרת צדף. אז אנחנו שוב עושים את זה, מכבי והפועל ביחד, זמנים חדשים, גבירותיי ורבותיי. אנחנו על המפה, ואנחנו נשארים על המפה. נאור גלילי, שחקן כדורגל בעברו, עושה עבודה נפלאה במכבי ישראל, וכנרת צדף, מה נאמר או מה נגיד עליה? אלופה, כנרת. תודה לסרגיי, תודה לאלכס שטילוב, ותודה לכם גבירותיי ורבותיי. אבל רגע לפני סיום, רגע קטן לפני סיום, אני בטוח שכולכם תשמחו שוב לראות את המתעמלת הנפלאה מספר אחת בישראל. בשבילנו היא אלופת עולם כבר, בואו נקבל אותה. אבל אתם עוזרים לי הפעם, לינוי! לא שמעתי, לינוי! אז הנה, אם אנחנו קוראים לה, היא מגיעה. לינוי אשרם, בבקשה. קצב, תנו לה קצב. עכשיו היא מעלות. מצטרפת אליה ניקול זליקמן, שתי האולימפיות שלנו. כן, לינוי אשרם, ניקול זליקמן, אנחנו רוצים מדליה בטוקיו, אנחנו רוצים מדליה. תישארו איתנו על המשטח, זאת משפחת ההתעמלות שלנו. אני רוצה להזמין כעת את כל המתעמלים והמתעמלות, האלופים והאלופות שלנו, לתמונת סיום אחת גדולה. לינוי וניקול, תעמדו באמצע. בואו ניתן להם מחיאות כפיים, גבירותיי ורבותיי. משפחת ההתעמלות עם מיטב הכישרונות, כל הכוכבים על במה אחת. אנחנו גאים בכם. עומדת לפנינו שנה אולימפית, שנה של עשייה, שנה של תקווה, שנה של הגשמת חלומות מקצועיים. והלוואי, גבירותיי ורבותיי, שתהיה לנו שנה, שנת 2020, עם מדליה אולימפית בענף ההתעמלות. אז אפשר למחוא כפיים לכל הספורטאים האדירים האלה.
שעשו לנו שנה נהדרת. אני רוצה בהזדמנות זו להודות לצוות של הדר יוסף, למתי שטיינר, לירון פוזננסקי, לכל האנשים הנהדרים, לצוות הרפואי של אסותא ריאקשן ומדיקס, לכל אנשי הנהלת איגוד ההתעמלות והעובדים, ולכם, הורים יקרים, משפחות יקרות, קהל נכבד, שהבאתם לנו את האוצרות האלו, את הספורטאים המדהימים האלה. אז לפני סיום, אני אבקש מכולם לעמוד על הרגליים ולכבד את המנון התקווה. גבירותיי ורבותיי, לי קוראים אילן גזית, תשמעו אותי מפרשן את האולימפיאדה בטוקיו, לילה טוב לכולם, להתראות בגלה בשנה הבאה, תודה רבה לכולם, סעו בזהירות, שבוע טוב. מוזיקה. חברים, נא לא לרדת למשטח בבקשה. אני אבקש מכולם לא לרדת למשטח, לפנות את המשטח. תודה.